אנשי אגודות דרום קוריאניות למען בעלי חיים יצאו אל האי יאופיון כדי לעזור לכלבים וחתולים שנשארו מאחור. בעלי חיות המחמד עזבו את האי עקב מתקפה של צפון קוריאה בשבוע שעבר. ההפגזה על האי הרגה 4 דרום קוריאנים, ביניהם 2 אזרחים. האי נמצא במרחק של כ-3 קילומטרים מהגבול הימי הנתון במחלוקת, ובטווח פגיעה של טילים צפון קוריאנים. רוב תושבי האי נמלטו, ועתה כלבים וחתולים רעבים משוטטים ברחובות. חברי אגודות בעלי החיים הביאו עמה מזון ועזרה ראשונה לחיות המחמד שנפגעו.물만 이렇게 풀어놓은 채로 남으면 나중에 그 특히 개들은 그 여기서 저 새끼개를 낳을 경우 그 어린 새끼들이 자라는 과정에서 사람 보살핌을 받지 않으면 이제 들개가 됩니다. 그렇게 되면 나중에 מעריכים כי ישנם בערך 200 כלבים וחתולים על האי. חברי אגודות בעלי החיים מוסרים כי עזרו עד כה לכ-10 חתולים ו-50 כלבים. הפלה מזה גזו 상처가 너무 심하게 그 벌어져서 썩고 있는 그런 개들 구조를 했고요. 그다음에 다리 부상으로 다리를 못 쓰는 개들, 그다음에 מאז המתקפה, המתחים בחצי האי שברו שיאים. מתקפה זו הייתה הקשה ביותר מאז מלחמת צפון קוריאה ודרום קוריאה ב-1953, שהסתיימה בהפסקת אש ללא הסכם שלום.